מורידים אותי מהחור, כאילו אני איזה זבל. תסביר עליהם, מה יש להם שלא היה לך באופניים הקודמים? ארבעה חילוקים, רגע, תראו. וואו, איזה יפים, אה? אופניים יפים. כן. ירון, תחזיק את הקולה. הם יותר מהירות מהקדמות, והגלגלים יכולים לשלוט במהירות יותר גבוהה. הבנתי. גוס עליכם. אני יודעת, הם התנגדים לי כאילו אני זבל. תחזיק אותי מהקור כאילו אני זבל, אבא. למה עשית לי את זה? תעשה את זה על האשם, זה גם חם, גם האשם חם. אבא, זה לא ממש חד, זה לא יכול להרוג גורילה? זה לא יכול להרוג גורילה? כן. אבא, אתה צריך לחדד את זה. אני לא יכול להרגע בגללך, אני יכול להרגע. ירון, שיכול גיל, אני זבל. אבל אני אמרתי לאבא לעצור. אבל אם אתה לא עצרת, אוף, ירון, לא אכפת לכם ממני, אתם זרקתם אותי קצת מאחור.